אוקיי, חבר'ה, הרבה זמן לא נפגשנו. אני בטוח שאתם מחכים בקוצר רוח לסרטונים או לסדרת הסרטונים שתאפיין את השיעור הסינכרוני השני, שבו אנחנו עוסקים כעת בחף גדול ובנפש חפצה. ואפרופו העניין הזה, אנחנו כמובן רוצים לתרגל קצת יותר לעומק את המעבר המלא מרמה של הגדרות עקרוניות עד רמה של דוחות כספיים מלאים. כלומר, בסשן הסרטונים שילווה למעשה את התחליף להרצאה השנייה בקורס, אנחנו נרצה קצת לחזור על מושגי יסוד, עקרונות ועיקרים בהגדרות הפיננסיות של נכסים, התחייבויות, הון עצמי, הכנסות והוצאות, ועל בסיס זה לפתור תרגיל שלם מאלף ועד תף, מהרמה הבסיסית ביותר של ערכים כספיים נתונים, עד לרמה של האופן שבו מוצגים הדוחות הכספיים עם הדגשים נבחרים. ואם נעשה את כל זה, אשרינו מה טוב לנו. לפני הכל, תאום ציפיות מאוד קטן וחשוב מעין כמותו. כשאנחנו מדברים בקורס שלנו על עריכת דוחות כספיים, בעיקרון נשאלת השאלה, במיוחד ככה, אם אני חושב על תחליף לייב ואינטראקציה, שייקה, האם אתה אכן, ואולי אני אעשה את זה קצת בקול צעיר יותר, כי אתם צעירים ואנרגטיים, שי, תגיד, אז מה שאתה עושה איתנו זה כל מה שצריך לדעת, זה כל מה שיהיה במבחן? ולכם אני אענה, בערך. ולמה בערך? האם זה בגלל שליבי ערל? לא. בערך משום שהמטרה היא בפיננסים בכלל, וכשמקבלים את הרעיון של מושגי היסוד בחשבונאות פיננסית בפרט, זה פחות לדון בשינון דווקני של הגדרות ספציפיות, אלא לנסות להבין מה זה משקף, כך שאם תיקרא בפניכם עסקה מסוג קצת אחר, גם אם ההגדרה הסמנטית שלה לא ידוע לכם, עדיין יהיה לכם את היכולת, את הכוונה, את המסוגלות לבוא ולסווג את ההשפעה שלה על הדיווחים הכספיים ואת המשמעות שלה על כל ההרכבים של אותם דוחות. אז האם אנחנו נציג בתרגולים כמעט את כל מה שצריך? כן. אבל האם יכול להיות שבבחינה או בתרגיל או בכל הקשר אחר, אנחנו נתאר סיטואציה אחרת ואתם תצטרכו להישען על ההיגיון ועל ההעסקה שלכם לגבי אופן סיווגה? ודאי שכן גם. ומכאן, הנקיטה במונח בערך. כי רק לשנן זה כמובן לא תופס כאשר אנחנו מדברים על הבנה של ממש ועל תוצרי למידה שיש להם איזושהי ישימות בעולם האמיתי שמחכה לחלקנו שם בחוץ, בהקשר הזה. With that in mind, יש לנו קובץ נלווה גם לסשן השיעורים הזה, הקובץ הזה יכלול גם חזרה ותזכורת על ההגדרות המרכזיות, וגם לאחר מכן תרגיל שאנחנו נפצל את ההתייחסות אליו לשלבים בדתי סרטונים, כדי שלא יהיה עמוס מדי, כי בכל זאת אסינכרוני, ועל בסיס זה אנחנו נציג אט אט את שלבי הפתרון לפני הכל, ואז את התרגול עצמו. אז תודה רבה לכם בינתיים, אני מקווה שסרטון המבוא הזה סבבה, אם לא, אל תמשיכו לסרטון הבא. תשאלו פה בקומנטים למטה, מה לא מובן ולמה אני מתכוון, ו-see you extremely soon. Extremely.